שלום וברוכים הבאים, ברוכים הצופים בתוכנית לחיות עם הזמן. בשבוע זה החגיגה הגדולה של עם ישראל, חג מתן תורה. יש הרבה מה ללמוד, הרבה מה לדבר. חג מתן תורה, נהיינו לעם סגולה, נהיינו בניו של הקדוש ברוך הוא, נהיינו שונים ומיוחדים. התורה שפרשת השבוע תמיד פרשת במדבר לפני חג השבועות. התורה והמדבר, מה הקשר? התורה ניתנה במדבר. מדוע באמת ניתנה התורה במדבר? ולא היה יותר מתאים שנגיע אל הארץ המיוחדת ושם נקבל את התורה? יש כמה מסרים ורעיונות. התורה ניתנה במדבר כשם שבמדבר איש לא טוען בעלות, מקום הפקר לרשות הכל, כך התורה. אל לנו לטעות ולחשוב שהתורה שייכת במרכאות אל חוג מסוים, המתמצאים והמתעמקים וכן הלאה. לא, התורה של כל עם ישראל, כל אחד צריך ויכול להרגיש בעלות. כמו במדבר, התורה היא כמו הפקר לכל יהודי, רק יבוא ויתלה. כל החלקים של התורה. התורה ניתנה במדבר מפני שהמדבר, מה מאפיין את המדבר? אפר. אפר, מקום שכולם הולכים, דורכים ורומסים. זה תנאי, זה תנאי לקיומה של התורה וערכיה בתוכנו. כאשר אדם לא מתנשא והוא לא אנוכי, הוא לא בעל גאווה, אלא כמו אפר, נמוך, איך אומרים בסיום תפילת העמידה? ונפשי כאפר לכל תהיה. שלא ארגיש התנשאות והיותי יותר טוב מהזולת, תהיה כמו אפר. כולם רומסים, כולם, הוא משרת את כולם, אין שם התנשאות, רק מילוי מטרה. מי שיש בו את סגולת המדבר, בו תתקיים התורה ובו ישמרו ערכי התורה. התורה ניתנה במדבר. ועוד דבר, לו התורה הייתה ניתנה בתוך מקום יישוב בארץ הקודש, היינו אומרים ולמדים מכך שזה אחד תלוי בשני. היותנו יהודים מקבלי תורה מותנה בהיותנו יהודים הגרים בארץ הקודש. אבל לא כך הוא הדבר. היותנו יהודים לא מותנה בשום דבר. שונה משאר העמים. לא יכול להיות אחד שיקרא אמריקאי אם הוא לא גר ומעולם לא ביקר בארצות הברית. וכן עם כל מדינה. יהודי לא קשור בחבל ארץ. יש לנו את הארץ המובטחת לנו. יש לנו את הארץ שרק בה נוכל לקיים את כל מצוות התורה. אבל היותנו יהודים, היותנו לומדי תורה ושומרי ערכי התורה, לא מותנה בחבל ארץ. בכל מקום בו שוהה יהודי, התורה היא שלו. הזכות והאחריות ללמוד, לדעת ולקיים. התורה ניתנה במדבר, אבל במדבר אמנם על הר, נכון? מקום ששפלות, התבטלות, היעדר גאווה, אבל בכל זאת על הר. רבים מכירים את הסיפור שההר שנבחר הוא הר סיני בהיותו הנמוך ושבכל הערים, לרמז, ללמד תכונת הענווה. אבל תמיד יכול לשאול השואל, אם הענווה, אם נמוך חיפשנו, יכלו לעמוד על המישור ולא לטפס על הר? התשובה היא
המיזוג של הדברים. הר, אבל נמוך. גאווה יהודית זה דבר חיובי. בלשון הפסוק, גאון יעקב. גאווה על כך שנבחרנו לעם סגולה. אתה בחרתנו מכל העמים. ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת. כן, גאווה חיובית, ויש לדעת זאת ולהעניק זאת גם לדורות הבאים, שעם ישראל הוא עם הנבחר. כל העולם יודע, ורבים מעריכים ומכבדים את היהודי, בגלל שהוא חלק מעם הנבחר. זהו גאווה חיובית. במובן האישי, אני יהודי יותר טוב ממך. אני יהודי יותר מושלם ויותר... זה דבר פסול. הר, גאווה יהודית. הר נמוך, להיות בביטול עצמי והיעדר גאווה ואנוכיות. השילוב של הדברים, ואחד תלוי בשני. מדוע זכה משה רבנו להיות זה שעל ידו ניתנה התורה לעם ישראל? למדנו בפרקי אבות. משה קיבל תורה מסיני. וכולם שואלים, כל המפרשים, מסיני? משה קיבל תורה מהשם. וידבר השם אל משה למור. מה תמון כאן? משה קיבל תורה. מדוע? ובזכות מה היה הוא למוסר התורה מהשם לעם ישראל? מאין נבעה זכות זו? מסיני. בהיותו ענב, תכונה שבה, שאותה מזכיר לנו הר סיני הנמוך שבכל הערים. משה ידע כי מיוחד הוא, וניתנו לו כוחות שלא ניתנו לאף אדם אחר, אבל לא הייתה לו גאווה עצמית. כן ידע שהוא עליון, אבל בתוך עצמו הוא חשב, לו היו מעניקים את אותם אוצרות וכוחות לאדם אחר, הוא היה מנצל אותם ומגיע ליותר מאשר אני ניצלתים, ויותר יגיע לרמה עוד יותר עליונה מאשר אני הגעתי. הוא ידע שהוא מיוחד, אבל כלפי עצמו הוא לא היה בהתנשאות וגאווה. ולכן זכה משה קיבל תורה בגלל שהוא דמה בתכונה הזו לסיני. הר, אבל נמוך שבכל הערים. חג השבועות קיבלנו מתנה, השם נתן לנו את התורה. תורה ציווה לנו משה מורשה, מלשון ירושה. ירושה, האדם זוכה בה ללא כל מאמץ מצידו. יכול להיות תינוק בן יומו, והוא יורש, בלי לדעת. והדבר שייך לו, כך שייכת התורה לכל יהודי. אנחנו נקראים עם הספר, אנחנו יש לנו את התורה, ובתורה יש התייחסות לכל תחום בעולם ובחיים. רק צריך לדפדף. הספרייה היהודית התורנית היום כל כך עשירה, מתורגמת לא רק לשפות, אלא גם לרמות שונות. מי ילמד את אוצרות היהדות, אם לא אנחנו, היהודים, עם הספר? כשחוגגים את חג השבועות ומקבלים מחדש את התורה, עלינו לנסות ולאמץ יותר זמן, יותר תשומת לב, לקרוא, לדעת ולהבין את התורה, לדעת את יהדותנו ולהבין את תורתנו. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. נהיינו לעם וקיבלנו את התורה. אין להפריד בין הדברים. הבה נלמד, נעיין, נוסיף ידע ויהיה לנו לא רק יותר ידע, עושר, אלא גם יהיה לנו מה להעשיר את הדור הבא, להעשיר את חיי היום-יום, חיים יהודיים יותר מושלמים ויותר מואשרים באושר של אוצרות מורשת היהדות ותורת ישראל. שלום ולהשתמע, להתראות בשבוע הבא. עשרת הדיברות מתחילות בפסוק אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מכל מעשי השם, האם זה הדבר הכי גדול?
אחרי הכל, הרי קודם כל, השם ברא את כל העולם יש מאין. נניך אהבי לקחה שהציסיכו מארץ מצרים. ודוס יחידו ידרוב דשיילה וששתתנת אשר בורו, שמיים ואורץ, וגברחתי מפורשי התירו, דשיילה בזה, עידו ידרוב דהדגושה, גלח אין דם המשך הדבורים, אשר היציסיכו מארץ מצרים, ודוס הדובר ואיפוכי, סעניכי הווי אלוקיכו, דרינים פון אלוקוס, ונארדס אין אלוקוס, ומזו גלח דם היפך, אשר היציסיכו מארץ מצרים, ודוס איזך את עינף פון דהסבורס, ובוס מזוקנת אשר בורו, שומיים ואורץ, דוסה ניתקין דובר ואיפוכי. בשעס מזוקת על נכי הווי לקחו, וניניוני וסעיכת בורו, שומיים ואורץ, אידס נוח חיינס, אבל ניתקין דובר הופכי. בשעס מזוקת המציס, ונארץ מצרים, ונארץ מצרים שתית נעזה מנפן, אשר דו זין היציסיכו מארץ מצרים. מן הנפן, וזי גוון המשל בקיפו, בכל העולם כולי, עושה גדף תפין, לדיני דמלכוסף ונארץ מצרים, ודוסי גוון דמקולקול שבאומס, כמיימר חזל בכמה מקיימס. משטלת זה בידי צוזמן עם דמזלבן פוסק עם דמזלבן המשך. ונית מזוקת עשה צווי עניונים וצווי פסוקים. נור נמר דרפון אין זך, אז עונך הווי אלוקיך יספרבונן, מתאשר היציסיכו מארץ מצרים, ביזה דסקום תערופ עם פשט בפייל, הפירוש הפושט, פר הבן חומש למיקרו, המנס כן היציסיכו. הדוס ברנקט, הדרוניך הווי לקחו, אמונס השם, ונארדוס השם, ננמת ארץ מצרים, נמרדר פון, היציסיכו מארץ מצרים, ונדוס ברנקט, נעמיתיס, הויניין, המהל בעניך הווי לקחו בתכליס השלמוס. ודמות ורטוס ניתקין צווי עניונים, וסעינר איז מנצח הניסוכן גומר ושולם. נוסי ורט פונדית בידי עניונים, ורט הדריטר עניין כביוכל, העניין פון שולם, איכת מלושן שלמוס, וסעל דרך זה איכת בנגיע צוקלולס, עמי מדומס פון העידן למטה, ודוס איזך הנשומה בגוף, ועוד הנשומה קומת הרוב מאיגרה רומה, לבירה המקטו, בלושן הגמור החצו ועוד החקוקו, תחס כיסי הכובד, וזה קומת הרוב פנילם הזה התחת, נשן תחת למטה עמנו, איזו גוניתו כנגרסר ונטיפרר, נידריקר גולוס ודסקון זין, פרקט מן דוח לומו עושה הוויה, צועת דם גנץ ניניין, איזו דו זוקנן, עונך הוויה לקחה אשר יציסיכו מארץ מצרים, דרי בשטר עוד גמחת ארץ מצרים, דקבונו בזה יגוון כדי מצרים נור דרוב, ודוסי מקליחיירה מקוקל שביומס ונברינקת הריינים גולוס, כל עם ישראל, צוזמם מת ישראל סובו, צוזמם מת שכינתו, עונכי אירי דמחו מצרים, ודוסר גזוג דרי בשטר בשעסידן זה אני גגנגן דם גולוס אורישן, אין גולוס מצרים. אידוס אלס גמר גבורן, כדי סול זיין דר עונכי הווי אלוקיכו, בתכליס השלמוס, ביז ויסי גוון בפעם הראשונה וירזוקת מדרש, המקול דלת רוחס ומלמלו מלמטו, איז שאלי גו,
und ziepe bei Ziefzeif, die ganze Welt hat geschwiegen und hat gehört und hat durchgenommen geworden. Mit den Ingen von der Nähe, der Weile, Kecho, Koomur, von alle Dalle, Druches und Milmaibo und Milmato und Nähe, die alle Brüder waren in Dämmel gewesen. Wo das ist der Kirche der Bier, wie gerät einmal Barucho, wo der Mädels erzählt, als sie nie gewöhnt in Baske, Lechere, Lemein, Afkimino, wo darf man hoffen, an Esra Chulo. Doch einmal schon gerät Barucho der Ingen von der Baske-Lis, an der Kohl, Hamidabe, kommt zu Adover Haminea, und der Dover Haminea klappt das oft auf zurück. Bescheid der Dover Haminea wird es mir näher, nur er ist kehlet in sich dem Dibur. Bis wann es, als er wird ein Sach mit dem Dibur und dämmelt in den Scheiche dem Messias von Baske. Und das ist gewähnt der Ruftruf von Aseres Adibris, unhebendig mit dem ersten Dibur, als er gewähnt Asamin Dibur, als er gewähnt Scheiches kim Baske, worin der Dibur hat Peel gewähnt Pulose, an der, was hat der Herd, an Neche Hawaii und Kecho, ist er geworden eins mit Zies Farsir. Er war mehr in der Field, und das hat er im Ganzen durchgenommen, als Mahamitis im Mose, nimmt zu Kolhan im Zoyim, aber das ist mehr nicht der Messias. Ein nicht Milwade der Messias von der Nechi, wo er kommt darauf in Hawaii, wo er kommt darauf in der Kecho. Bala Kech ist Kulom, Kechacho, Vechayu Secho. Wo sie lieb der Ruf ist, der Nishoma raufgekommen, Lebira Mikta, a der Rebester beschafft der Beir, und der Beir beschafft er, also sein in der Mechit Amokim, wo er ist der Beir Omuk. Und das als die Akedei Davke, wir sollen machen dem Scholim von Kolo in Jonim Kulom, bis wann es von allen Seiten wird gehen der Kohl, wird mein Herr und Nechid gehen der Kohl von der Nechid Hawaii der Kirche.